סגור, אוקיי, עכשיו נתחיל להקליט. אז אהלן חברים, היום יש לנו תרגול סופר סופר מגניב, כי אנחנו מתעסקים בפוטנציאל, ועכשיו בניתי סוללה שעשויה מלימונים. איך סוללה עובדת, ובפרט הלימון שלנו? אז אם יש לנו סוללה, כמה דקות מתחילים, כי כבר התחלנו, אז אם יש לנו סוללה, הסוללה היא נראית ככה. יש לה כאן איזושהי מתכת, במקרה שלנו יש זינק, ולזינק יש הרבה אלקטרונים. ובצד השני יש לנו נחושת. עכשיו, הזינק נת להתפטר מהאלקטרונים שלו ולתת אותם לנחושת. איך הוא מצליח לעשות? איך הוא מצליח לקלף את הדברים האלה? פה נכנס המיץ של הלימון. מיץ לימון. המיץ לימון בעצם גורם למעין מגלצ'ה כזאת של האלקטרונים לתפוס תאוצה ולהגיע לנחושת. ועד שהם נכנסים למעגל שלנו, יש לנו פה איזשהו מעגל חשמלי, איזושהי נורה יפה, הנורה תעשה אור, כי אלקטרונים יוכלו לנוע במעגל. בסדר? זה הסיפור של איך נורה עובדת. איך נורה, איך סוללה עובדת, וזה מה שעשיתי פה עם הלימונים, שאנחנו מודדים בעצם מרחק או פוטנציאל, מה אנחנו בדרך כלל משתמשים? בגובה, שאנחנו מודדים את האנרגיה בחשמל, אנחנו משתמשים בפוטנציאל. אז ראיתי פה פלוק, שפלוק זה בעצם מכשיר מדידה לכמה אנרגיה יש לי, בוא נראה שהוא עובד קודם כל. בסדר? נמדוד מתח, אז נגיד הסוללה הזאת, הסוללה של 1 וולט, זה האנרגיה שלה, נראה לי פה 0.3, אולי כבר גמורה, והסוללה של הלימונים שלי היא 0 נקודה משהו, סוללה מאוד מאוד גרועה, סוללה של הלימונים. מה מישהו שניסה להתניע את האוטו שלו עם מלא לימונים ביוטיוב, מציע לך לראות, זאת המגנים. אז מה אנחנו נעשה היום ועל מה אנחנו נדבר? אז הכנתי פה איזושהי אנלוגיה, אני יודע שסטודנטים תמיד מסתבכים עם הנושא הזה של פוטנציאל, אז רציתי שנתחבר קצת יותר לפיזיקה אחד, בדוגמה הראשונה שלנו, אוקיי? ואחרי זה אני אגיד לכם איפה אנחנו בספר, בסדר? אז מישהו זוכר מה זה עבודה? איך מוצאים עבודה, אנרגיה? יכול להיות גם קינטית, יכול להיות חום, יכול להיות כל מיני דברים, אבל באופן כללי זה אנרגיה. בסוף, פחות האנרגיה בהתחלה. כמה יש לי אנרגיה עכשיו בסיטואציה, לעומת כמה היה לי מקודם. זה כמה אנרגיה הכנסתי לתוך הסיפור הזה, נכון? מעולה. ומה ההגדרה, נקרא לזה המתמטית הפיזיקלית שיש, זה לעשות אינטגרל, אינטגרל אבל איזה אינטגרל על מסלול, בואו נרשום פה ליין, איזשהו קו, איזשהו מסלול שאני הולך בו, על איזשהו כוח שמישהו צריך להפעיל, נגיד אני, אפרון, בואו נקרא לזה. הכוח שאני מפעיל, דוחף משהו, מושך משהו, מרים משהו, דוט די-אל. מה זה די-אל? זה יחידת מסלול קטנה. אוקיי, יחידת. מסלול קטנה, ומה זה אפרון? זה הכוח שהשקעתי לגרום לדבר הזה לקרות, נכון? זה האנרגיה ששמתי. אז בואו נעשה איזה כמה דוגמאות קלאסיות מפיזיקה 1, ובמקביל נעשה דוגמה מפיזיקה 2. אז דוגמה, נגיד מישהו נתקע עם האוטו שלו, צריך לדחוף את האוטו, אז דוגמה של לקחת מסה, ולדחוף אותה באיזשהו משטח עם חיכוך, בואו נעשה אפילו שני משטחים. משטח עם חיכוך כזה באיזה חול, מיוחד, ואז משטח עם חיכוך אחר מיושטן. סתם, אני צריך לדחוף את המסה הזאת לאנשהו. עוד דוגמה קלאסית, אם אתם, לא יודע, בסין, יש שם כל מיני מקדשים, מלא מדרגות, דיברנו בתחילת השיעור הסיני, נכון? אז אם אני פה, ואני רוצה לשפר את מצבי האנרגטי, אני רוצה לעלות ולהיות למעלה, נכון? יהיה לי יותר אנרגיה פה למעלה. אז עוד איזושהי עבודה שאני יכול לעשות, והמקרה הקלאסי שלנו, זה, נגיד, יש כאן איזשהו מטען, ואני רוצה להתקרב אליו. הנה אני, אבל גם יש מטען, יש לי פה בכיס מטען, ואני מנסה להתקרב אליו. אז יהיה לי קשה, למה? כי הוא ייצר שדה, נכון? שדה שדוחף אותי, נכון? דוחף אותי החוצה, אז אני צריך באמת כאילו להילחם בו כדי להתקרב אליו. אז זו העבודה שאנחנו בעיקר נדבר עליה בקורס, בסדר? האינטואיציה ברורה? אז בואו נעשה להבין. אם נבין מי שני אלה בכל סיטואציה, נוכל למצוא את העבודה. זה הסיפור. אז בואו נבין מי זה DL. מי זה היחידת מסלול? וואי, זה קק. מי היחידת מסלול הקטנה?
שלה. אז נגיד בסיטואציה הזו, אם אני דוחף, אז יהיה נוח להגיד שזה ציר X, מסכימים איתי? אז מי זה DL? יחידת מסלול קטנה. אז כן, בואו נקרא לו DL, הוא וקטור, והוא יהיה בגודל DX בכיוון X. בעצם ללכת חתיכות כאלה, לדחוף, נכון? זה המסלול. מה יהיה פה במדרגות? אם זה יהיה Y אינישל, וזה יהיה... לא תוכנה. אם זה יהיה Y אינישל, וזה יהיה Y פיינל, בסדר? התחלה וסוף. אז אני יכול להגדיר ש-DL שלי הוא איזה משהו כזה, נכון? DL שלי, המסלול שלי יהיה DY בגודל, נכון? באיזה כיוון? עכשיו הדוגמה הכי מעניינת שרלוונטית לקורס, אם אני רוצה להתקרב לדבר, אז יש פה שדה שהוא רדיאלי משתנה, נכון? זה המסלול שלי. אז מי ה-DL שלי? DR מושלם, באיזה כיוון? על כובע. הבנו את הסיפור הזה. בוא נמצא את הכוח שהבן אדם צריך להפעיל, אני למשל, אפרון, מה אני צריך לעשות כדי שכל דבר פה יקרה? בוא ניקח שזה את הכחול. אז מי זה הבחור הזה? אז בסיטואציה הזאת, הנה, אני דוחף. זה אפרון, נכון? אני דוחף את זה, ויש לי משהו שמתנגד אליו, במקרה הזה, אני דוחף את האוטו, מישהו נתקע לו אוטו ביד, ואני עוזר לו לחלץ את האוטו, יש לי חיכוך. אבל הם שווים אם אני לא מעץ, נכון? אז אני יודע שאפרון, הוא בהכרח שווה למינוס החיכוך. ומה שווה החיכוך? למינוס של מיו אין, נכון? והחיכוך עצמו בכיוון השלילי של x, נכון? אז סך הכל קיבלתי פלוס מיו אין x. זה מה שצריך להיכנס פה לאינטגרל כדי למצוא עבודה, נכון? מה קורה בסיטואציה הזאת? אני יש לי משקל, נכון? שאני מנסה לתפוס אותי ולהרים אותי, לשים אותי פה על הקצה, את הדבר הזה, נכון? אז יש לי כאן, זה אפרון, זה מה שמתנגד אליי. ומה הכוח הזה שווה? אפרון שווה למינוס mg. עכשיו, תהיו גם באפרון, נכון? g מצביע למטה, הוא מושך אותי לתוך כדור הארץ, נכון? אז זה מינוס m, g הקבוע עכשיו, אני לא עושה לו קו של וקטור, מינוס y, זה הכיוון שה-g הזה מצביע. אז סך הכל הכוח שאני צריך להפעיל פה בעבודה, זה פלוס mg בכיוון y. עכשיו לדוגמה הכי מעניינת שלנו, פה נכון? מה הכוח שאני צריך להפעיל? אז זה השדה, אם זה מטען חיובי, נכון? אז מה הוא מפעיל עליי? לך מפה, יא מטען חיובי, לך, לך, נכון? זה מה שהוא עושה. ומה הכוח שאני מפעיל? זה רון, אני מנסה לקרב ביניהם, נכון? מנסה להביא שני אובייקטים חשמליים עם מטען זה אחד לשני. אז כאן הכוח שיש לי פה זה הכוח החשמלי. נכון? אז אני עובר ללוח של הסוללה. אז אני מבוא, אני כן אקח. לא, חק את זה. טוב, זה קצר, אז אפשר לעשות. אז מה יש לנו כאן? F. F של רון, למה זה שווה? זה שווה למינוס, נכון? מינוס הכוח החשמלי. והכוח החשמלי, אתם זוכרים אותו לפי חוק כולו? למה הוא שווה? כן, זה כבר, אבל ממש מפנק, הוא שווה למטען כפול השדה, נכון? זה פה כולו. התשובה קצת פחות מפורטת. אנחנו נגיע לזה, אתה ממש צודק. אז הוא שווה למטען שאני רוצה להביא, נכון? מינוס, המטען שאותו אני רוצה להביא, כפול השדה של מי שעושה עליי את המטען, נכון? יש פה את E, של Q קטן עושה על ה-Q הגדול. נכון זה מה שיש פה? הוא יוצר שדה עליו. כמה הוא רגיש לשדה הזה? המטען שלו, Q. זה בעצם מה שיש פה בבלנס הזה. מעולה. אז זה הסיפור פה. ועכשיו מה שאני רוצה שנעשה זה, בואו נפרק את האינטגרל. בואו נעשה את האינטגרל עבור כל אחד מהמקרים ונראה מה אנחנו מקווים. בואו נעשה בלוח הזה את האינטגרל. אז במקרה הראשון, לא נתתי פה X'ים, אבל בואו ניתן להם. זה יהיה X0, זה יהיה X מידל, כזה באמצע התחלף החומר, פה זה היה... נדחוף בחול, פה כבר עלינו על הכביש, פה החיכוך מאוד דמות, פה זה x פיינל, בסדר? אז יאללה, בוא נעשה. אז העבודה, זה מה שאנחנו חוזרים עכשיו, למה היא שווה. אז במקרה של החיכוך, אז אני צריך לעשות את המסלול על הכוח מיו אין, נכון? עבור כל מיני x'ים. עכשיו אני אתן לכם לזכור את קטנה, מה יש פה, איזו מפפלה?
סקלר נכפה לדוט, כאילו דוט זה, אני קורא לזה די לווקטורים. זה מה שהוא עושה, מבטל וקטורים. עכשיו, בפרט דוט, יש איתו מקרה מעניין. אם יש לי יצור וקטור יחידה, נכון? ואני עושה לו דוט עם וקטור יחידה, מה בעצם כתוב פה? כתוב פה, אופס, אני יוצא לי מנותת המצמאי. יוצא לי הוקטור הזה, הגודל שלו, כפול קוסינוס, אם הם באותו כיוון, אז זה 0, נכון? אז הדבר הזה שווה 1, זה שווה 1, נכון? אז כל הסיפור הזה שווה 1. אז הדוט הזה בעצם אין לו משמעות, נשארתי עם מכפלת אינטגרלים, זה הרעיון. אז בגלל זה עשיתי פה, כבר עפו לי הוקטורים, אתם רואים את זה? די לוקטורים, מעולה. איפה אני מתחיל? אז אני מתחיל ב-x0, ואני מסיים, שימו לב, לא ב-x final, אלא אני יוצר בדרך ב-xm, למה? כי המיו שלי מתחלף באמצע, בסדר? אז זה עיקרון חשוב שנדבר עליו. xm וזה אינטגרל, אני יכול לפצל אותו, נכון? זה סכימה. אז סכמתי עד לפה, ועכשיו אני סופן מיו, n זה 1, זה 2, מ-xm עד x final dx. בסדר, זה הסיפור פה, אני לא פותח את זה כי זה לא רלוונטי עולה. בואו נדבר על המקרה של הפוטנציאל, נכון? פוטנציאל של גרביטציה, נכון? אז מה יש לנו כאן? יש לנו פה אינטגרל מ-y initial עד y final של mg dy. עכשיו שימו לב, m הוא קבוע? בדרך כלל כן. אז אני יכול להוציא אותו החוץ. עוד שאלה, g הוא קבוע? בדרך כלל כן, הוא לא... אתה צודק, הוא לא באמת קבוע, תכלס למה הוא שווה? G שלנו שווה ל-G גדול, שזה איזשהו קבוע שמזכיר את K שלנו מחוק אולון, חלקי המרחק, סלזר קטן, חלקי המרחק ממרכז כדור הארץ, אם אני אף, יש לה גרביטציה אחרת, ואם אני על הקרקע, יש לה גרביטציה אחרת, כפול מסת כדור הארץ, חתיכת יצוף. עכשיו, הקטע הוא שאת הדבר הזה, אתם אומרים, בוא, זה בערך רדיוס כדור הארץ, בוא. כאילו, מטר לפה, מטר לשם, עד 4,000 קילומטר, פחות או יותר. אז זה בערך נשאר תמיד אותו דבר 9.8. אז גם החבוב הזה יוצא החוצה. אז אני נשאר עם mg אינטגרל dy, נכון? מה עוד אוהבים לעשות? או שזה רלוונטי אלינו. אוהבים לתת נקודת יחוס, נכון? אוהבים להגיד, התחלנו לאפס באדמה, אדמה זה אפס. למה אדמה זה אפס? אולי כאילו אפשר להתחיל מאיפה שרוצים, אבל אוהבים לדבר על איזשהו מקום שאנחנו מחליטים כאן אנרגיה אפס. מפה אנחנו מדברים. אפס עד איזשהו H, אז הדבר הזה בדרך כלל MG דלתה H. בסדר? אוקיי? אלה הדברים שאני רוצה שתשימו לב. בואו נדבר על חבוב שהכי מעניין אותנו. חשמל. זה שהבנו בפיזיקה אחת. אז מה קורה בחשמל? אז אני בא לעשות את זה, אני מזכיר את הביטוי שלנו W, והוא שווה ל-U final פחות U initial, זה נכון לגבי כל אחד מהחבר, פשוט לא ניסחתי את זה עבורם, כי לא רציתי להתעמק בדבר הזה יותר מדי, אינטגרל על מי, מינוס Q, E, נכון? DR, באותו סיפור, מאיפה עד איפה? מאיזשהו R מרחק התחלתי, נגיד פה, זה יהיה מרחק RI, עד איזשהו מרחק RF, בסדר? קירבתי אותו כך, נכון? RI עד איזשהו RF. בסדר? שאלה, Q קבוע? בדרך כלל כן. תרצו, גם M לא קבוע, אם יש לי משהו שמתפורר לי בין הידיים, נכון? אם אני, תחשוב על טיל, טיל זה דבר מעולה, טיל יש לו מיכל דלק, הוא מבזבז אותו, נכון? אז המסה שלו הולכת ויורד. מסכים, זה לא תמיד, אבל בדרך כלל, בסקופ של הקורס הזה, Q בדרך כלל קבוע. אז Q, מה אני יכול לעשות? אני יכול להוציא אותו החוצה, נכון? ולא רק שאני יכול להוציא אותה חוצה, אני מוציא אותה מינוס גם, מינוס Q, אינטגרל EDR, בלי פה, סליחה, כבר סידרתי את זה שלי. מה אני יכול לעשות עם הסיפור הזה? אני יכול לחלק ב-Q הזה, נכון? כל אגף. כאן יהיה רשום מ-W חלקי Q, כאן יהיה רשום מ-UF חלקי Q, מינוס UI חלקי Q, נכון? וכאן נשאר עם המינוס אינטגרל EDR. נכון? עכשיו, פה אני רוצה שתהיו, שימו לב, הדבר הזה יקרה הפרש פוטנציאלי, בסדר? ההגדרה הזאת לחלק ב-Q, אוקיי? והדבר הזה יקרה הפוטנציאל שיש לי בסוף, והפוטנציאל שיש לי בהתחלה. למה עשינו בכלל את הדיון הזה? למה הבאנו לביטוי הזה? כי זה בדרך כלל מה שמעניין. בואו נחזור לדוגמה הזאת. מה כאן מעניין? רק הדלתה H.
אתה אומר את חבר שלך, בוא נחי, אני גמור, עליתי 5,000 מדרגות. אתה לא, מה זה מדרגות? מדרגות זה ירידת גובה. כל מדרגה זה סנטימטר, נכון? אתה אומר לו בעצם כמה עלית, כמה דלתא איץ' עשית. אתה לא אומר לו, בוא נחי, עשיתי 300 ג'ר, אני בא. אתה לא אומר לו את זה. אז אותו דבר קורה כאן בפוטנציאל. אנחנו לא מדברים על המטען, כמו שאנחנו פה לא מדברים על המסה ועל הג'י, כי זה לא מעניין. לכולם יש את אותו ג'י, ואין זה משהו אישי, זה משהו שיש לכל אחד. עכשיו, במידנית, אין בעיה למשקל. כמו תברדו גיל 10 בחזקת מינוס 31 קילוגרם, זה לא קבל. אבל מה כן יש לו? יש לו מטען. הוא רגיש לשדה החשמלי, כמו שאני ואתם רגישים לשדה הגרביטציה. אז זה הדיון שקורה פה בחשמל. בסדר? עכשיו, זה תמיד הולכות להיות השאלות. שאלו אתכם, מה הפוטנציאל? אתם צריכו למצוא את זה, אוקיי? איך אפשר למצוא את השדה? בואו נדבר על זה. יש כאן שתי אופציות, אם דיברנו שוב קודם. חוק גאוס, אותו קולון. אז יש גאוס ויש קולון. מתי טוב מה? קולון בינינו זה הדרך הספציפי. אני יודע שאתם מרגישים שקולון יותר קל, אבל אל תתבלבלו, יש לכם יותר ניסיון עם קולון. זה לא יותר קל. מי שקל באמת זה גאוס. גאוס ברגע פותר תרגילים. אתם עכשיו צריכים לעשות את זה לאן, עושים לכם הרבה מתמטיקה בגאוס כדי להכיר אתכם ולחשוב על דברים, אבל גאוס הוא דרך היותר מהיר. מתי משתמשים בגאוס? שיש שיקולי סימטריה. סימטריה, סימטריה אינסופית בדרך כלל. וכולות זה שהמצב ברמה. בסדר? זה מאוד סזיפי לקחת דיקיורים קטנים ולהתחיל איך כל אחד משפיע, זה קצת יותר קשה. אבל יש את שניהם, אוקיי? בואו נמשיך את השאלה הזאת. עכשיו, כל הדבר הזה שהיה פה בהתחלה, אני רוצה שנתעלה ממנו, אנחנו ממשיכים עם הדוגמה של החשמל. בסדר? אז מצאנו פחות או יותר מה הפוטנציאל פה. אתם יודעים מה, אנחנו צריכים ממש ליטרלי להגיד מה הפוטנציאל. אז בואו נמצא את הפוטנציאל בסיפור הזה שיש לי כאן. אז אני מוחק ואני מספר את השאלה כמו שצריך. אז הסעיף הבא זה בהינתן, אוקיי? בהינתן שהפוטנציאל באינסוף אפס. אני אסביר מה זה אומר, זה מאוד דומה למשהו שאתם כבר מכירים. בהינתן שהפוטנציאל באינסוף שווה אפס. כלומר, פי באינסוף שווה אפס. מה זה מזכיר? זה מזכיר, שדיברנו על גרביטציה, שפה זה גובה אפס, ופה מתחילים. איך זה דומה? כי מה קורה באינסוף? אם אני מצייר את הבעיה שלי, הנה המטען הקטן, פה השדה שלו מאוד חזק, נכון? וזה הולך ונחלש עם 4 ריבוע, נכון? זוכרים את הנוסחה? כמה השדה שלו פה? חלש. ופה חלש, ובאין סוף מאוד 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 חלש. אז כמה יעלה לי עבודה ואנרגיה להזיז אותו? חינם. אני עושה מה שבא לי, מזיז אותו לפה, מזיז אותו לפה, לשם, לשם. לא אכפת לי. אז הרעיון של הדבר הזה הוא מגיע מזה שהאי שווה אפס. משם זה מגיע רחוק מאוד, אין סוף. שווה אפס. אז זה בדרך כלל הסטנדרט. כמו שבפיזיקה אחד הרצפה הייתה אפס, או גובה הים היה אפס, זה הסטנדרט. אז הסטנדרט בחשמל, המקבילה שלו, זה שדווקא באינסוף זה, שאני מאוד רחוק מהמטען. הבאנו את הקונספט הזה? איך נראה את הנוסחה שלנו שאנחנו עושים את זה? אז בואו נצייר. אז אני ממש חוזר לפה לנוסחה. חוזר לפה. אז יש לי את זה. פי, כן. השאלה? עניינתי, סבבה. פי F פחות פי I שווה מינוס אינטגרל, של R initial פחות R prime. E, VR. בסדר? זה הסיפור שלי. עכשיו, אם אני אומר שאני עושה מסע עבודה, ובאין סוף זה אפס. אז בואו נבחור את ה-initial שלנו להיות דווקא אין סוף. ביקעתי את ה-R אין סוף, נדריק. ותקם אותו לאין סוף. אז הדבר הזה הוא אפס, נכון? ובעצם יש לי שהנקודה שאליה אני רוצה להביא, R prime, שווה למינוס אינטגרל מאינסוף עד RF, EDR. רואים את הסיפור הזה? בעצם אני עכשיו יכול להגדיר את הפוטנציאל שלי בעזרת נקודה אחת. הנה, הנעלם הזה, זה הנעלם הזה. זה מה שאני צריך לעשות. בסדר? אז השאלה פה הייתה, מה
פוטנציאל בנקודה 2-2, כלומר פי ב-2-2 שווה סימן שאלה. בסדר? זה הרעיון. אז אם אני עושה את הדבר הזה, אז אנחנו יודעים מכולון מה האי שלנו, נכון? זה ניתן יחיד, זה קל. אז הלכתי דווקא על הנורא יותר כולון, כי הבעיה עצמה קלה. אז מה יש לנו פה? אז פי שלנו, פי ב-2-2, בינינו פחות 0, אני לא רושם את זה, כי רשמנו את זה שם, הוא שווה לאינטגרל מהאין סוף, נכון? עד לנקודה 2-2, שאיזה מרחק זה? זה מרחק של... לא, בואו נעשה איזה מסודר. טוב, תכלס מה זה זה? R שווה, המרחק הזה הוא שורש 2 בריבוע ועוד 2 בריבוע, נכון? אז זה פעמיים 4, שורש 2, שורש 2 ו-2, נכון? זו הכוונה. 2 שורש 2, על מי? על K, Q מייצר השדה, שימו לב, זה לא Q גדול, זה מייצר השדה. זה שעושה את העולם קשה לתנועה, נכון? אם אני מכאן. העפנו אותה מטען, חילקנו בו. זה כל הרעיון של פוטנציאל. להעיף את המטען שעליו אני מדבר, שזה יהיה הסדר כללי, כמו מדרגות. יש בן אדם ששוקל יותר ולא בכושר ויהיה לו קשה, יש בן אדם צעיר וחזק שיהיה לו קל, אז כל אחד יעשה בחישובים האלה לבד, מנקים את המס, נכון? אז פה באנלוגיה מנקים את המטען. זה המטען של מי שיוצר את זה. בפיזיקה אחת, כדור הארץ, פה זה קיו, זה שער בראשית ועשה את כל הבעיות. חלקי מה? חלקי R, DR. זה הסיפור שלנו. צודק, R בריבוע. בסדר? אז אני עושה את האינטגרל הזה, וזה נראה נורא מפחיד האינסוף, אבל אנחנו נגלה שאינסוף זה דווקא כיף. למה זה כיף? בוא נראה. אז אם אני עושה את האינטגרל, אני מקבל KQ חלקי R, נכון? יש לי פה את המינוס, ויש לי, המינוס הפך לפלוס. למה? כי יש פה 1 חלקי R, נכון? ואני צריך להציב פה 2 שורש 2, ואני צריך להציב פה אינסוף. נכון? מה יקרה אם המכנה שלי יענה? אין סוף. זה אומר שהיצור הזה, לא משנה כמה אתה גדול, אתה נתח מתוך משהו הכי גדול בעולם. זה אומר שכל השבר הזה, אפס, הוא מת. זה מאוד נוח לעבוד עם אין סוף, אפילו שזה מושג שהוא מפחיד מאי שם בימים של חטא ואחד ומרחיץ, אבל דווקא בפיזיקה שנייה אנחנו מאוד אוהבים אין סוף. למה? כי הוא הורג דברים, מחסל אותם. גם בגאוס, אין סוף מייצר את הגאוס, קיר אין סופי. נכון? אז זה דווקא טוב לנו. אז בוא נרשום. סליחה, יש לי שאלה. יאללה, שאל. למה זה מינוס אינטגרל? זה לפי ההגדרה? תחזור לתחילת השיעור, אוקיי? מה אמרנו? אמרנו שיש לנו, אם זה המטען שיש לנו בראשית, שאלו למה זה מינוס האינטגרל. והיה לנו פה כוח שמנסה לדחוף אותו, נכון? והיה לנו שהכוח הזה מינוס הכיוון שהשדה דוחף אותי, נכון? הייתי חייב להשוות ביניהם. תסתכל שוב, שם, תסתכל שוב בתחילת השיעור, ואתה תראה בדיוק, עשיתי צד אחרי צד, למה זה קרה. הנה פה, אתה רואה? הוא מינוס הכוח הזה. מעולה. אה? להציע על השיעור? הוא מינוס QE, שזה הכוח החשמלי. מסכים? המינוס הזה מעצבן, וחבר'ה, בבקשה, בבקשה, להיות זהירים עם המינוס הזה. כי השאלות בקורס הן אמריקאיות. ומי שיקיף את התשובה הנכונה, לא עם המינוס, נשבר לי הלב שאני רואה את הדברים האלה, חבר'ה, בבקשה. בנושא פוטנציאל, תהיו חזקים על המינוס, אוקיי? תזכירו לעצמכם. אז יש לנו KQ2 שורש 2, פחות KQ של אינסוף. האינסוף אוכל את KQ ואורג. בסדר? אז זה הפוטנציאל, דרך מסוימת להגיד אנרגיה, אוקיי? תמיד תחשבו שאם יש לך פוטנציאל, תכלס הוא מדבר איתכם באנרגיה. זה הרעיון. זה פשוט השיטה יותר נוחה בחשמל. זה מה שיש לנו. בואו נסבך את השאלה. קצת, לא הרבה. עכשיו, מישהו בא והוסיף לסיפור שלנו עוד מטענים. אם זה הציור, אז מישהו בא, לקח מטען אדום, ואיפה הוא שם אותו? הוא שם אותו פה. מטען של מינוס 2Q במיקום של... במיקום של מינוס 2-2. בסדר? ומישהו לקח עוד מטען ושם אותו כאן. עושה אותו בצבע אחר, יש לי ירוק. תגידו לי אבל אם רואים את הירוק. הוא שם אותו במינוס 3, מינוס 3. הוא שם פה מטען. מה? התכוונתי למינוס 3 או מינוס 3? זה לא שם. סליחה, אז התכוונתי פה פלוס. סליחה. אז יש לי את הדבר הזה, נכון? אז מה קורה פה?
אז עכשיו, נכון, רציתי לקרב את היצור הזה, את המטען של EQ, זוכרים אותו? נכון? אז הוא דוחף אותי. אבל עכשיו הוא דוחף אותי. והוא דוחף אותי, נכון? כל אחד דוחף אותי קצת. אתם רואים את הסיפור הזה? אז בעצם עכשיו ההשקעה שלי באנרגיה שונה. כלומר, הפוטנציאל בנקודה הזאת הוא כבר לא אותו דבר, נכון? יותר קשה לעבוד שם עכשיו. זה כאילו לקחתי, בניתי פה פתאום הרים, יותר קשה לעלות את ההר. אתם מבינים מה עשיתי פה? אז השאלה שלי זה מה הפוטנציאל החדש? מה? פי 2-2 החדש. של הירוק 3Q. 3Q זה מינוס 3Q. בסדר? מעולה. יפה מאוד. זה מה שרציתי שתגידו. שדה מותר לעשות איתו סופרפוזיציה, נכון? דיברנו על זה בשיעור הקודם. עכשיו אם אני עושה אינטגרל על משהו שמותר, אני סוחר דברים שמותר לעשות להם סכימה של סופרפוזיציה, גם פוטנציאל אפשר לעשות לו סופרפוזיציה. זאת אומרת שהחבוב החדש שלנו, אפשר למצוא אותו על ידי לסכום את כל המקרים בעולם, כאילו כל אחד אנטיפט ולא רואה אתך. כלומר, הפוטנציאל עבור כל חלקי, כאילו רק הוא קיים בעולם. כאילו רק אני קיים בעולם, כאילו רק אני קיים בעולם, וגם רק אני קיים בעולם. את זה כבר מצאנו, נכון? הדבר הזה למה שווה, הוא שווה לפי אחד, נכון? שמצאנו אותו, שהוא K, Q, 2, שורש 2, נכון? ועוד מקרה אחר של פי 2, נכון? שרק אני בעולם. אתם, אני לא רואה אתכם בכלל, אתם לא קיימים מבחינת. בסדר? שניכם? ביי. אז למה זה שווה? אז זה יהיה בדיוק אותו סיפור, מה ישתנה לנו? מרחק אחר, נכון? יהיה פה מרחק, אז בואו נעשה את התיקון הזה. אז יהיה פה K, מי יוצר השדה עכשיו? מינוס 2Q, לא Q. עכשיו זה מינוס 2Q, וזה לא Q גדול. Q גדול, העפנו אותו כי אנחנו מדברים על פוטנציאל, נכון? על רק מייצרים. ועכשיו כאן לבנת במחנה, אנחנו צריכים לתקן, אנחנו צריכים לעשות הזזה. איך זה נראה? אז יש לנו פה את הוקטור של המיקום, מי שאנחנו רוצים למצוא, סליחה, כאן יש לנו את מינוס 2, 2, פחות 2, 2. זה איפה אנחנו רוצים למצוא את השדה, נכון? 2, 2 פה מעניין, לא השדה הפוטנציאל, וכאן זה יוצר השדה. שנייה אחת. שוב, יש לי תחושה שזה הפוך. זה לא משנה, זה הפוך. נכון, זה הפוך, תודה. אז סליחה, זה הפוך, אבל זה לא משנה בגלל שזה דרך. אז הדבר הזה למה הוא שווה? הוא שווה למינוס Q, K, חלקי 2, ועוד פי 3, שלמה הוא שווה? K, מי יוצר את השדה? 3Q, חלקי מינוס 3, 3, מינוס 2, חבר'ה, אני לא בטוח שזה הפוך, אוקיי? אני לא בטוח שזה נותן תוצאה אחרת, כי יש פה את המינוס הזה. קצת משנה דברים. כן, זה יוצא אותו דבר? סבבה, 3Q. ביחס לאיזה נקודה עושים את הפוטנציאל? את הפוטנציאל שאלתי איפה הוא בנקודה 2-2. בנקודה הזאת, 2, זה לא נראה פה 2-2. בנקודה הזאת, 2-2. חיפשתי פה. בכל העולם יש פוטנציאל, בכל העולם יש קושי מסוים להתקדם בגלל החלקיקים, בגלל המטענים האלה, הם מפריעים, אוקיי? אז אם אני סוכם את כולם, קיבלתי את הפוטנציאל. אז גם מסודכת בפוטנציאל בעצם ירדה דרגה. אני רוצה להפוך את הגיל הבא, שהוא כבר מופיע. זה רגע שאלה. כן, שאלה. זה לא מרחק 4 נגיד מהמטען של המינוס 2Q? זה מרחק ממנו, אבל הוספתי הזזה. אני אסביר את זה אחרי זה, אבל אני רוצה להתקדם בשאלה הבאה, כי חבר'ה פה ביקשו שנעשה איזשהו חיזוק קטן על גאוס, אז אני רוצה לעשות גאוס הרבה יותר קל ולחבר אותו לפוטנציאל, זו השאלה הבאה. עמוד 100 בספר, מי שעובד עם הספר, אז אני פה מצליח. אוקיי, אז אני מצייר שוב את הצוללת שלנו, אוקיי? יש לנו פרופסור שחוקר, הוא חוקר ימי, אז פרופסור חוקר ימי, רצה לבדוק את תופעות החשמל בים מסביב לצוללת,
אז הוא לקח צוללת, הוא מצייר בפרטים הקודמים, של... אז הנה יש לו צוללת, נכון? ויש לו את הטליסקופ, שהיום לא מדבר עליו, אבל יש אותו. חלונות. והפעם, כדי שלא יהיה לנו מה שהיה לנו תרגול קודם, שהיה קצת מסובך, הפעם המדען על הצוללת הוא קבוע. הוא רו שווה רו אפס. בסדר? זה יעשה את הכל מיידי וקל. בסדר? אוי. השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם זה מה השדה, א', מה השדה E בתוך הצוללת? אני מזכיר לכם, יש לנו כאן קיר של צוללת, בסדר? והצוללת היא בפלוס, אז אני יודע, היא תאונה בפלוס בצורה אחידה, אני יודע שהשדה חייב להיות רק בכיוון X. אז מה גאוס אומר? גאוס אומר Q in A, אפסילון 0, שווה בהכרח לגיאומטריה. סך המיטה בתוך צורה דמיונית של C, A, זו הצורה דמיונית, חייב להיות שווה לשדה דוט BA, לגיאומטריה. אנחנו צריכים לפתור כל אגף ולדרוש שוויון, ואז הדברים יסתרו. אז, איזה מקום אני אבחר אם אני רוצה את השדה בתוך הצוללת? אני אעשה לי צורה, הנה צורה כזאת, קוביה כזאת, שהיא בתוך הקיר. זו הצורה שהפצאתי. מה המטען בה? אז המטען בה זה רו אפס, צפיפות המטען, כפול הנפח שלה, נכון? כי זה צפיפות מטען אחידה. זאת אומרת שאלה תיידית, אז פשוט אני יכול לפעול בנפח. אז אני נותן לתיבה הזאת משלי, יותר ממה שאני רוצה, נותן לגובה H, או VW, ואני קורא למרחק הזה הפעם לא שני L, אלא שני R. בסדר? זה לא משנה זה אותו לדבר. אבל כל הסיפור הזה זה הנפח, אוקיי? חלקי אפסילון אפס. עכשיו, אם אני מסתכל פה על התיבה הזאת, אני יודע שהשדה שלי הוא רק בכיוונים האלה, נכון? בכל תחליף, הוא רק בכיוונים האלה. אז אם יש לי קובייה, משהו שהוא... אם יש לי בקובייה הזאת, אז הביאים שלי עם כל הזמן ניצבים, נכון? ניצבים למשטח כלפי החוץ. עכשיו, בכל המקומות האלה, כל הפעות האלה, כאן, כל המקומות שהם על הצדדים, לא יהיה לנו בעצם שום תרומה. רגע, הנה. למה לא תהיה לנו שום תרומה? כל פעם יהיה לנו 90 מעלות. וזה יגרום לקוסינוס להרוג את הדוט הזה. נכון? פה ה-DA לכאן, והשדה תמיד לשם, אין הברירה. מה קורה בפעה הזאת? אותו סיפור. ה-DA שלנו לשם, אבל ה-X שלי, השדה חי רק פה. רק במקום הזה. אוקיי? איפה זה לא יקרה? אופה, במכסים, נכון? מה הגודל של המכסים? גודל של המכסים זה HW, זה החלק הזה. זה רק הדבר הזה. ויש לי שתיים כאלה זהים. אז יש לי שתיים, ומה השדה עליהם? זה בדיוק השדה במקום R. נכון? זה מה שקורה. זה בדיוק, אמרתי שלי שני R, עם הראשית שלי פה באמצע, נכון? אז זה בדיוק מה שקורה פה, וכמובן, R פלוס מינוס זה לא משנה, הבעיה סימטרית, היא זהה לחלוטין, גם מימין וגם מסוים. אז מה קורה לנו כאן? אז HW נופל, HW נופל, 2 נופל, 2 נופל, ואני מקבל ש-E שלי בפנים, אני נקרא לו E in, R in, זה שבפנים שווה ל-Rho 0 כפול R, אפסילון 0. נכון? זה מה שקיבלנו. איזה קשר זה? ליניארי, נכון, יש לנו פה איזשהו קבוע, הוא קבוע לאיזשהו פונקציה, זה ליניארי. ליניארי, מעולה. אז עכשיו אני רוצה שנתקדם, ובוא נעשה את מה שבאנו בשבילו היום לדבר על פוטנציאל. מה האנרגיה, כביכול, שיש בקיר? כמה קשה לנוע בתוך הקיר? בסדר, אם אני מטען, ואני על הקיר ואני רוצה להתקדם מהשהו, להוליך חשמל, לעשות משהו, כמה קשה יהיה לי לעשות את זה? אז בוא נמצא את זה, אז זה בית שלנו. בית זה. בית, זה, אני קצת הקדמתי את עצמי, זה משהו שכבר לימדתי אתכם, אבל אני עושה פה איזושהי הקדמה, על מנת להקל את החישובים, בחרנו נקודת יחוס, נקודת היחוס היא שפי במיקום 0 שווה 0, כלומר פי בראשית, פה, יהיה 0, מותר לי? ברור שמותר לי, כמו שבפיזיקה אחת מותר להגיד שגובה אפס, אז פה עשו את זה. האם זה נהוג? בדרך כלל לא. בדרך כלל נהוג שזה אפס, איפה? אז מהאינסוף זה יותר נוח להתייחס לזה משהו.
אבל גם שם, ואנחנו נפתור לפי זה כדי לגוון לכם. איך נראה הביטוי שם בפוטנציאל? איך נראה הביטוי? צריך לבחור נקודת סוף. פחות נקודת התחלה, שמה נבחר אותה להיות? אפס, והיא מטה, נכון? אינטגרל, מ-0 עד איזשהו מקום, עד איזשהו x, נגיד, או r, עשיתי פה r, עד איזשהו r, ויש לנו פה e dot dr. זה הסיפור שיש לנו, נכון? וזה כמובן נראה חמוד יותר, זה הפך להיות פי של r מינוס 0 עד r, e dr. בסדר? זה הסיפור שלנו. מעולה. אז עכשיו מגיע הסעיף האמיתי שאני מבקש לכם, בואו נמצא את הפוטנציאל בפנים. איך אפשר למצוא את החבוב הזה? בעזרת גאוס מצאנו אותו הרגע, נכון? אז זוכרים שאמרנו שיש לכם שתי אופציות איך למצוא אותה? אז פה כאילו יכולים לשאול אתכם ישר את זה, אז כאילו עשינו את זה, ואז אתם מגיעים. אז בואו נציב את זה, בואו כבר נפתור כי עשינו חצי תרגיל. אז בסך הכל, כל מה שצריך לעשות, זה לקחת את המסלול שלי, פי, r in, נכון? שווה מינוס האינטגרל, ופה אני צריך לרשום את החבר שלי, שהוא יצור ליניארי וחמוד ולא מזיק. dr, נכון? עכשיו, שוב, ה-dr שלי היה יכול להיות x, קצת קופץ פה, אבל זה יכול להיות x, המרחק שלי ממרכז הדבר הזה, והמסלול שלי זה המסלול dx, זה יכול להתייחס לזה אותו דבר. אין באמת הבדל, זה פשוט מה שנהוג, בפוטנציאל נהוג להתגבר על dr, כי זה מה שמכתיב את הקושי באנרגיה, אבל בבעיה הספציפית הזאת, זה גם ה-dx, אוקיי? מ-0 עד איפה? עד איזשהו מקום פנימי, נכון? מקום בתוך הצוללת. כי אני יודע את השדה רק בתוך הצוללת, אין לי מושג מה קורה בחוץ. שיקול אחר, חישוב אחר. בסדר? אז אלה קבועים, הם יכולים לצאת החוצה, נכון? אז מה התשובה הסופית שלי? היא מינוס, לא לשכוח, r in, בריבוע חלקי 2. חבר'ה, מה זה? איזה קשר זה? ריבועי שנקרא פרבולה. באיזה סוג פרבולה הזאת? פרבולה? מבואסת, נכון, עצומה. סבבה. אז מצאנו את זה. אני ממשיך הלאה. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, זה אם מצאנו את השדה בתוך הצוללת, מה השדה? איך ככה נושא בתוך הצוללת? מה השדה? בחוץ, נכון? אם אני רואה את הצוללת בחוץ, איך זה נראה? אז אנחנו בבית, זה הג' ואנחנו עכשיו בדל. דל, מהו השדה? מהו השדה? מחוץ לצוללת. עכשיו כל החבר'ה שמתקשים בגאוס, אותו הסדר מגיע שם. הפעם, במקום לבחור את השטח הזה שלפנים, אני כבר חכם, אני יודע שאני רוצה למצוא בחוץ, אז אני אבחר שטח כזה שהוא גולש החוצה. מה אני יודע על השדה? יודע שהשדה באדום, שדה באדום תמיד מצביע ב-X, תמיד, לא משנה איפה תפסתי אותו, באיזה שעה ביום, הוא תמיד מצביע בכיוון X. ומה אני יודע על ה-DA? שלא משנה מה, באיזה שעה ביום תפסתי אותו, הוא דגל. כמו שתוקעים, תוקעים דגל ברצפה, ככה הוא נראה DA. תקעתי דגל, תקעתי דגל, תקעתי דגל, זה ככה הוא נראה, בסדר? קיסמי. אוקיי, ופה הוא בפרט יוצא לכם מעין, בסדר? זה מה שקורה פה. אז בכל המקומות האלה, יש לי 90 מעלות, וזה מת, זה הורג את האינטגרל. אבל מה אני נשאר, מה אני לא מצליח להתפטר, מה הדבר הזה? וזה לא כזה נורא, כי אני יודע את הקוסינוס הזה, זה קוסינוס אפס. אז סבבה, אני יכול לראות. אם זה היה כל מיני זוויות ולא הייתי יודע, מסכים, זו הייתה שאלה קשה. אבל במקרה הזה, זה כן, בסדר? אז מה אני מקבל? אני מקבל שאגף ימין שלי לא השתנה, נכון? אותו דבר, הוא שווה ל-HW, פעמיים, כי יש לי גם את הצד הזה, אבל אותו סיפור קורה פה, נכון? וגם פה, ה-DA מצביע לשם וגם השדה מצביע לשם, זה בדיוק אותו סיפור, זו מראה. E של R, לא סתם R, זה R out, נכון? R שבחוץ. וזה שווה למה? עכשיו מגיע הקאץ'. סיגמה אפסילון אפס, ומה הנפח שאני צריך לשים פה? זה לא הנפח של כל הדבר, אלא זה רק הנדען שבפנים. נכון? איפה יש מטען? כאן יש מטען? רק בתוך קיר הצוללת יש מטען, ואמרנו שעובי הקיר הוא B, בסדר? זה מה שאמרנו אז. אז יש לי פה HW כמו מקודם, אבל הפעם כפול D, בסדר?
הוא לא יכול להיות כזה גדול, הרב, לא מגיע לו, כי אין שם מטען. אם היה שם מטענים, לא יודע, משהו שהגיע לפה בכפיים, כן, הייתי מתייחס לזה, אבל אם אין שם מטען, זה לא נכנס. מעולה. HW מת, קיבלנו ש-E, R out, שווה ל... רו אפס, אפסילון אפס, כאן השתיים הזה נכנס, פה יש D, ואיזה קשר זה? זה קבוע, זה קבוע. מה ההנחה הזאת שזה קבוע אומר? שאם אני אקח, ממש צמוד לזה, מביא שדה, אבל אם אני אקח, לא כזה צמוד, מביא שאותו שדה. מאיפה זה הגיע ההנחה הזאת? זה הגיע מהנחה שאמרנו שהקיר כל כך גדול, כל כך ענק, שבעצם התנועה הזאת מפה לפה, היא כמו להגיד, התנועה מכאן, התנועה מכאן, כאילו הקיר כל כך גדול, אם מסתכלים על זה בטלסקופי בחוץ, לא רואים שזזת בכלל. אוקיי, אז זה הרעיון, זה לא מדויק, אבל כמו שאמרתי מישהו פה בחוץ, אם אני וירוס, אני בתוך מבחנה, תאמין לי, המבחנה אינסופית. אין פה איפה ליטוב, בסדר? אני בגודל של ממש קטן, ננומטרי, מאוד ננומטרי, והדבר הזה בגודל של סנטימטרים, זה כאילו משהו שהוא כל כך ענק ממנו, אוקיי? נעולה. מה אתה בפוזיציה של לוחות תקים? נגיע לזה, יש לך מה שאלה בשביל בבית. כן? מעולה. יש גם סרטון הכוונה ביוטיוב וגם בספר לגבי מה עושים את דבר כזה. כן. טוב, אנחנו ממשיכים. אז אם מצאנו את השדה, בשביל מה התכנסנו פה היום? למצוא את הפוטנציאל. אוקיי? אז היי, זה... אז היי, היי, זה מה הפוטנציאל? מה הפוטנציאל בנקודה חיצונית לצוללת, כלומר בים. כלומר, מה קורה עם הדגים, מה שנקרא, אוקיי? אז פי אאוט, למה הוא שווה? לא כמעט. מינוס אינטגרל. תודה רבה, חבר'ה, בבקשה, תיזהרו, אל תשפרו לי את הלב. אוקיי? מינוס אינטגרל על השדה E, נכון? מה עשיתי פה ב-X? עכשיו שאלה אליכם, איזה שדה אני אשים פה? הוא לא קורא. בדיוק, זוכרים את השאלה עם ה... שאלתי בתחילת התרגול, אם אני אדחוף את האוטו בים? אז בהתחלה היה... מה? יפה, אז אני צריך להפריד את האינטגרל שלי, לפרק אותו, כמו שעשיתי את השאלת חיכוך, שדחפתי את האוטו בחול, מאוד מאוד קשה, אבל אז כשכבר הגעתי לאספלט, אז אני חייב לדחוף את האוטו. את האינטגרל של החיכוך הייתי חייב לפרק, לפרק אותו לדרכו. מבחינת השקעה באנרגיה, יש לי פה שינוי. בחוץ קבוע כל הזמן אותו דבר, ובפנים ליניארי. כלומר, ככל שאני מתרחק מהאמצע, וואי, התחיל להיות לי קשה. התחיל להיות לי קשה, ואז שיצאתי החוצה, הכי קשה לי כל הזמן. אוקיי? זה מה שקרה פה. אז את האינטגרל הזה אני מפצל אותו, אין שום בעיה. עכשיו, אני רוצה לחדד את מה שמישהו פה אמר, הוא אמר, אפס עדי, זה לא מדויק, כי כל הכיר הוא בי, ואנחנו מתחילים מהראשית. אז המדויק באמת יהיה אפס עדי חלקי שתיים. נכון? כי אנחנו רוצים לפתור את זה סימטרי, כדי לא לפתור את השאלה פעמיים. ואני צריך לפתור את זה גם ימין וגם שמאל. אז כדי לפתור רק צד אחד, אני עושה את זה בדיוק באמצע. אז 0 חלקי D חלקי 2. רואי, אפשר להבין שוב למה זה מ-0 עד D חלקי 2? כן, אין שום בעיה. זוכר בשאלה של החיכוך, מה קרה? בהתחלה. סיפרתי את זה שאני דוחף מסה עם חיכוך מסוים, נגיד את האוטו שנקרא לחבר שלי בים, הוא קרא לי, אני דוחף וקשה לי כי זה בחול והחיכוך נורא. אבל אז הגענו לכביש והאוטו מתחיל להתגרגל בניוטרל בסבבה. אז העבודה בהתחלה, העבודה לאורך הדרך שבחרתי, היא משתנה. אותו דבר כאן. אם יש מטען כלשהו, משהו טעון, והוא הולך לפה על הקיר, בתוך הקיר של הצוללת מתקדם, ואז הוא יוצא החוצה, הוא מרגיש שינוי. הוא מרגיש בחוץ כל הזמן אותו דבר. ובתוך הקיר הוא מרגיש שמה? שככל שאני מתרחק, שימו לב לביקוי שיש פה R, ככל שאני מתרחק, יותר ויותר קשה, אוקיי? כאילו אני בהתחלה יוצא, וסבבה וזה, ואז פתאום, וואו, איזה קשה, אבל זה מפסיק להיות קשה יותר, זה נשאר אותו דבר ונשאר קבוע. אז אני חייב להפריד את האינטגרל לשני אינטגרלים שונים, כדי להתייחס לקושי שלי, הוא קובע את הקושי, E. אז מה יש לי בפנים? בפנים יש לי את רו 0, אפסילון 0, נכון? R, נכון, זה הליניארי? בואו נעשה איזה, עשיתי X או R, סליחה? עשיתי... פשוט, אוקיי, מה שעשיתי פה, פשוט רשמתי in ו-out ופתרתי. אז יש פה, בואו נעשה איזה X, ועוד מה?
מינוס אינטגרל, נכון? וגם פה חסר מינוס, אוקיי? אני בכוונה נאצי עם זה, אוקיי? כאילו, זה חשוב. אז כאן יש לי את האינטגרל של זה עד בפנים, בפנים, וזה יהיה בחוץ, אוקיי? וכאן יש לי קבוע, נכון? אינטגרל הקבוע הכי קל בעולם. ומה הגבולות שלו? עד למיקום שאני רוצה להגיע שהוא בהכרח מיקום שהוא בחוץ. X out כזה, נכון? אחד כזה שהוא בחוץ. עכשיו שימו לב, את האינטגרל הזה כבר עשינו, זוכרים? זה תכלס לזה. איפה זה? מחקתי את זה? זה, הנה, זהו, נכון? אז זה בעצם כל האנרגיה שיש בנקודה בדיוק השתה. אז מצאנו את זה. אז זה רו אפס, רו אפס, פשוט להציב במקום R D חלקי 2. אז מה זה נותן לי? זה, טוב, אני ארשום את זה כך, שיהיה ברור מאיפה זה הגיע. אפסילון אפס, מינוס, ועוד החבוב הזה, מה? עוד חלקי 2, צודק. בסדר? ועוד החבוב הזה שהוא קבוע, נכון? אז זה רו אפס D, שתי אפסילון אפס, וזה X out, מינוס. וזה X out, פחות D חלקי 2. אז עכשיו אני מסדר ושם אותם יפה ליחד, אני מוחק את זה, אני מוחק, זה כבר בסיסי מדי בשבילכם, ואני מקבל שפי אאוט שלי, פי אאוט, הוא שווה למינוס רו די, חלקי 2 אפסילון 0, המיקום שלי בחוץ, פחות די חלקי 4. אז זו האנרגיה שלי, באיזה קשר זה? ליניארי, נכון? יש פה איזשהו מקום שממנו אני מתחיל, ואז אני מתחיל לטפס בצורה ליניארית. מעולה. עכשיו השאלה שאני רוצה שנעשה זה, בוא נצייר את הפוטנציאל. נכון, בפיזיקה אחד יכולתם לצייר מפה וערים והכל? לא דבר פה, אני יכול לצייר את הקושי. כמה קשה לנוע ולהתקדם. אז בוא נצייר את זה, אז כבר. צייר את הפוטנציאל. אז איך זה נראה? אז אני מצייר פה את הפוטנציאל שלי ב-X, פה את X שלי, וכאן אני עושה את קיר הצוללת. בסדר? קיר הצוללת, בואו ניתן אותי צבע כזה ירוק, ירוק, הנה, כאן יש את הקיר, שתזהו, ומה נתון לנו שהפוטנציאל בראשית הוא? אפס, וכאן מה גילים שיש לנו? פרבולה מבואסת, נכון? ואז היא ממשיכה ונהיית ליניארית, נכון? זה מה שקיבלנו? מעולה. בוא נצייר את חבר שלו, השדה החשמלי, אוקיי? אז מי השדה החשמלי? אז זין, צייר את השדה החשמלי, אז אם אני מצייר כאן את E של X, נכון, ופה את X, ושוב יש לי קיר של צוללת, אז מה מצאנו? מצאנו שפה הוא מה? אה? לא אפס, מצאנו שבפנים הוא ליניארי, נכון? הוא כזה. נכון, מה ליניארי? וכאן מה הוא? הוא קבוע, ופה הוא קבוע לצד השני, נכון? קבוע וקבוע, נכון? פה עובר x חיובי כאן במינוס. זה מה שקיבלנו אותו, נכון? עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, מה הקשר בין פוטנציאל לשדה? אני רוצה שתסתכלו טוב, יש ביניהם איזשהו קשר מהותי. ראינו עד עכשיו, שבאופן עקרוני... שדה זה נגזרת של הפוטנציאל? דיוק, זה הנקודה שאני רוצה להגיע. כדי להגיע מפה לפה, מה הייתי צריך לעשות? אינטגרל, נכון? אינטגרל EDR עם המינוס, נכון? וכאן מה אני צריך לעשות? את ההפוך, את המינוס של הנגזרת, נכון? נגזרת באופן, פה זה נגזרת ב-X, נכון? אבל אם אני רוצה לדבר על נגזרת כללית, נגזרת שהיא לא משנה באיזה קורדינטה בחרתי, באיזה מרחב, כמה מימדים, אז אני מדבר על הנבלה, נכון? על גרדיאנט. אז בואו נצייר את זה. אז המסקנה שרציתי להגיד לכם, ועם זה אנחנו הולכים לסיים, זה שאפשר להגיע מ-E ל-V, אבל בשיעורי בית אתם גם תראו את המסלול הזה. אוקיי? מ-V אפשר להגיע ל-E. מה הקשר בין הדברים? אז E שלנו באיזשהו מקום, הוא וקטור,
אני חייב להפעיל פה את מייצר הוקטורים שלי. זאת מדפסת וקטורים, חבר'ה. זה גרדיאנט. גרדיאנט על V, ואני צריך להוסיף את המינוס שהיה באינטגרל. אז פה במקרה שלנו, הגרדיאנט שלנו זה רק הנגזרת ב-X, אבל כאן הגרדיאנט יכול להיות כל מיני דברים, תלוי באיזה קורדינטה אני. בדרך כלל אצלנו זה יהיה משהו מגזרת אחת וזה. אוקיי? זה הרעיון. מה אנחנו הולכים לעשות בשיעור הבא, בשבוע הבא? בשבוע הבא אנחנו הולכים לעשות נושא שקצת מקדים את עצמו, וזה לדבר על קבלים. אוקיי? שזה רכים חשמליים ומעגלים חשמליים. אז אנחנו כל הזמן מדברים על קבל לפני שאנחנו מדברים על מעגלים חשמליים. ולמה אנחנו עושים את זה? כי קבל זה נושא שמחבר את שדה חשמלי ואת פוטנציאל את משהו אחד וסוגר את זה טוב, אז מאוד נהוג להתחיל דווקא בנושא קבלית, זה נושא סופר מעניין על גיטרות ועל רפואה ומלא מלא דברים, אז זהו חברים, מקווה שהתראו ליום, אז נעלו לכם את זה בפרט החלק הראשון החדש, ואת מלא מלא בהצלחה, אני לא אפשר לשאול משהו? מקודם בחישוב של ה-V-out, כאילו, אני מסתכל בספר האמת, לא כתבתי את מה שזה, אז עשית את המרחק מ-0 עד D חלקי 2, ואז מ-D חלקי 2. אני לא שומע, חבר'ה, לצאת קצת יותר בשקט, כי מישהו פה שאל שאלה, אז אני אתקוף קצת, בסדר? כן, אני איתך. אתה שומע? כן. אז אני הבנתי למה פיצלנו את הפוטנציאל מ-0 עד D חלקי 2, ומ-D חלקי 2 עד החוצה, אבל לא הבנתי למה בחרנו D חלקי 2. אוקיי. הדבר ראשון, העובי של הקיר היה D. אוקיי? זה היה הנתון, זה משיעור קודם. עכשיו, מאיפה אני עושה את האינטגרל? זה תלוי בה, איפה מערכת הצירים שלי? מה גבולות האינטגרל? אז אני בחרתי ש... אתה יודע מה? לא, בסדר. אז אני בחרתי שהראשית שלי בדיוק באמצע הצוללת. זו ראשית שלי באמצע הצוללת. היא מסתכלת ימינה, היא רואה עוד D חלקי 2 צוללת. מסתכלת שמאלה, היא רואה עוד D חלקי 2 צוללת. ראיתי על זה? כן. אז אם בחרתי מסלול שאני מתחיל בראשית, מסלול עבור העבודה, עבור הפוטנציאל, אם בחרתי מסלול ללכת נגד השדה, ואני הולך מהראשית ומתחיל להתקדם עם X, אז כמה יש לי ללכת בתוך הצוללת? רק בי חדש. הבנתי. מעולה, תודה. תודה רבה. כן, שאלות? יאללה. אני לא הבנתי, רון, את ה... רגע, אני עונה למישהו פה בכיתה, ואז אני בא אליי. תכלס הדרך האמיתית לדעת את זה, זה לספור, זה לעשות את הדרך הלא מועילה, ולהגיד, אחרי שאתה מקבל את התוצאה, להגיד, בוא נע, זה יצא לי אותו דבר פה ופה. ואז, עכשיו אני כאילו חסכתי ממך את להיות מה שנקרא עדלה, ולא להצליח, כבר עשיתי לך כאן מוצלח. אז עכשיו יש לי אופציה, פעם הבאה שתבוא לפריט, או שתהי עדלה שזה שקר, תעשי טעות, ואז תלמדי, אוקיי, צריך לתקן פעם בעדים שהייתי עושה ככה, או שישר תגידי, זה כבר קלף בשרבול, שרון גילה לו, אוקיי? אז השאלה הזאת לא היה שום הבדל בין ימין ובין שמאל. אם הייתי שם מישהו מסובב אותו שואל תוך ימין ושמאל על פי הזיכרון, הוא לא יודע להגיד לי מה ההבדל. הם נראים אותו דבר בדיוק. נכון שכמה שדה הוא בכיוון המינוס X, נכון? אני מסכים. וכמה לפלוס X, נכון? אין בעיה, הם סימטרים אבל, הם ממש מראה אחד של השקף. כל הבדל? מסכים. מי השאלה לגבי השקף? שקף. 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 זה עדיין כאילו לא מסתדר לי, אתם תעזרו, אמרת שזה עובר, ואיך אני יודעת להגיד, ללא מבינה, כאילו נראה ככה. נכון. ככה, ואז השדה הוא אמור להיות אידיאלי. איך התלבטתי אם להביא את הקרטון הלא פוחי? עכשיו, אני התלבטתי, זה גם שאני מבין. זה כאילו. אתם ממש בסדר, כי אתם מתארות משהו שלא אני קציאר. אבל אתם בסדר, מה שאתם מתארות זה נכון. את אומרת לי, רון, אני עכשיו מצייר את זה בשלב ליבה. את אומרת לי, רון, לא הבנתי. יש פה קיר, זה מה שאת אמרת, יש פה קיר, והוא משדר לכל מקום בצורה רדיאלית. ואני אמרתי לך, לא. יש פה קיר כזה, קיר כזה, מאוד מאוד ארוך פה, ממשיך המון המון המון. גם הקיר הזה הוא ממש גבוה.
הוא ממשיך גם המון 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 לכאן. והוא מלא בפלוסים. אז עדיין אומרים את החוצה. זה החוצה. זה החוצה. שנייה, שנייה, רגע, נעשה אותו. לא, לא פנימה, אין לו, הוא יודע, הוא מולד רק ככה. מה? יש לו עובדים, יש לו עובדים, אבל זה לא משנה. זוכרת את השאלת פרח? כן. הנה שאלת פרח? כן. אני מסכים איתך שהוא יורה לכל כיוון, נכון? כן, נכון. אבל מה קיבלנו פה באמצע? נכון, היה לך סכימה, כאילו... נכון? הייתה לי סופר פוזיציה. עכשיו, אם הפרח הזה הוא מאוד גדול, או שאני יכול לחשוב עליך כמוד קטנה, את תגידי לי, אני יוצאת למסע עכשיו 50 שנה. את פה. הגעת לפה, 50 שנה את הולכת. זה כל כך גדול, שביחס לזה, ההתקדמות שעשיתי קטנה. אז כל השדות שסיפרתי לך הם כאלה, באזור שאת חיה בו. הבנת את הרעיון הכללי? כן, אבל איך ידעת פה שהסכימה היא כאילו... כי אמרתי שהוא אין סופי פה. עשיתי זה בתרגול קודם, ממש ממש אחד לאחד. בוא נעשה את זה כאן. אבל אם זה פשוט לב, אין לו את הכיוון, יש לו את זה... כן, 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 עשיתי, אני אעשה זה עוד פעם. הוא גם אין סופי ימינה. רגע, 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 רגע. הוא לא אין סופי, הוא אין סופי לשם, ואין סופי לשם. פה הוא נגמר, ופה הוא נגמר. אז איפה שהוא נגמר, זה שם תהיה הסכימה. כן, אבל בוא נראה את זה. אם זה הקיר, תסתכלי, אם זה הקיר, תסתכלי. תסתכלי, אם זה הקיר, ואני פה. נכון? מה החלקיק הזה רוצה לעשות לי? רדיאלי, נכון? אומר יוף מפה. אבל לכל חלקיק הזה, לא משנה איפה, יהיה קיים חלקיק בדיוק המינוס שלו, נכון? אם זה היה פלוס Z, אז גם פה החבר שלו המינוס Z שלו. אותו אחד בדיוק, שייתן לי את זה. עכשיו, לא משנה איזה גובה תחדי, הם יעשו את זה, נכון? נכון. תמיד, תמיד, תמיד הם יהיו לשם, אתה רואה את זה? זה הסיפור, זה תמיד. תמיד צריך להגיד איפה... כן, עכשיו שימו לב, גם הדבר הזה, הקטע שהוא ממשיך. הוא ממשיך, וזה קורה בכל מקום פה גם. וכאילו ציירתי את פרופיל שלו, חתכתי את הקיר, מסתכלים עליו. הוא ממשיך לתוך הלוח, הוא גם יוצא מהלוח. זה משקורה פה כאילו? בדיוק. כן, זה בדיוק. יש לכם את הספר? בספר ממש השקלנו את הציורים שם, אבל על הזמן, אוקיי? אז תסתכלו שני על הציורים שם, זה יהיה הרבה יותר טוב מכל דבר שאני. ישרדת על הלוח. תגיד לך למה במודל, תגיד לי תבלבל, כי אמרנו, איזו שאלה, איזו שאלה, איזו שאלה בפוטנציאל בגאוס. לא, בגאוס, תגיד בשאלה השלישית עם אמן, שצריך לשים את התיבות, אני לא זוכר את השאלה, אבל אפשר לעבור את הכל להראות לי. אז זהו, תציל לדבר לך על השאלה הזאת, אבל נראה לי שאתה קבלה. אז זה מה שתקווה שאתה... עכשיו קבלה השבוע, היא תהיה ביום רביעי, אבל תשלחו לי מייל לפני עם השאלה, אוקיי? תנסו לפרט, רביעי בשעה 12 זה יהיה. 12? כן. זהו, לי שעה. בסדר, תשלחי לי, בכל זאת תשלחי לי מייל עם השאלה, כמה שיותר מפורטת, אבל כמה שיותר מפורט לעניין. לא נרשום לי הרבה הרבה דברים, אלא באמת כל מה שצריך כדי שאני אבין, איפה לך זה ריב, בסדר? מה? השעת קבלה תהיה בביור רפואה. כן. אני אוהב לעשות שעת קבלה אחרי השיר של הבן דודי. כן. עושה טוב, תודה רבה. בסדר? תודה. מעולה. עוד שאלה? תמי אורן. רגע, מה? מ-12 עד 1, משהו כזה זה יהיה, אבל כל מי שמגיע, תודיעו לי לפני. בסדר? תשלחו לי את השאלה ודברו איתי. אני ראיתי שלא היה את הסעיף שאמר, שחשבת הקונטנציאל, אוקיי. ולמה חישבנו כאילו גם חלק הפנימי לגבי החלק החיצוני? אוקיי. כדי לדבר על עבודה, בסדר, עבודה, אנחנו צריכים לדבר על מה? על כוח כפול. כפול מסלול, צריך ללכת איזשהו מסלול, אוקיי? כדי להגיד מה האנרגיה ומה העבודה, כדי להגיע מפה לפה צריך לפעול מסלול. אני רוצה לדחוף את המסה הזאת, וכאן אני צריך להחליט, המסלול שלי אני פה עד לשם, ואז אני דוחש. זו הגדרה של עבודה. כמה ניוטון? כפול מטר עשיתי. ניוטון כמה כוח, כפול איזה מרחק מטר דחפתי. זה ההגדרה של אנרגיה. ניוטון למטר. ניוטון לבד זה לא אנרגיה. ניוטון לאורך מסע, אוקיי, כמו חיילים. אז עכשיו כאן, אז מה קרה לנו בפוטנציאל? פוטנציאל העפנו את המטען. זה שהעפנו את המטען זה הפך את הביטוי הזה להיות פשוט... וי, נכון, דבר עם הפקקים זה וי פוטנציאל, ומה זה גרם לאף להפוך, לרדת בדרגה ולהפוך לי. אז המסע שלנו עכשיו, הוא יהיה רק על השדה, כי זה מה שמשנה. חיברנו כאילו את המסע. כן,
חשבי על זה שאם מגיע מטען גדול, ומגיע מטען קטן, זה כמו שמגיע למדרגות בסין בדרך לאיזה מקדש, מישהו כבד מאוד, מישהו מזין מאוד, והם רוצים לעלות עכשיו את המקדל, זה בדיוק אותו סיפור. עכשיו, במקום מסה, אנחנו מדברים על מטענים, במקום גרביטציה, שהיא קבועה כל הזמן, זה יפה מהאינטגרל ורק אכפת לנו מהגובה, או כן אכפת לנו מהשדה. השדה פה לא קבוע כל הזמן, הוא משתנה, הוא חי, הוא זורם, כן? הוא אחר. יש? מולה. יש לך משהו? יש שאלה, לגבי הסרטוטולציה הזה. כן. אוקיי. אז אתם חושבים שלפח בכיוון איקס, ומה ציר הסימטריה? זה לא ציר סימטריה, זה מישור סימטריה. מישור סימטריה. יש לי פה את Z, ולתוך העין יש את הופעה. וכל הדבר הזה, זה המראה שלו. פה קיים רון אחר, שהוא שלילי. כאן כאן רון אחי, מי שמח, אתה פה רון רון סקודת, זה מה שקורה פה, זה YZ במישור הסימטריה, אוקיי? זה נקודה, זה מגניב, זה כאילו דרך חבי כזה, כן. כי בעצם משתי העניין סימטריה, נכון, זה לא משנה, כל מה שאני אעשה ויעלה לשם, אני אראה אותו דבר, כל מה שאני, אותו דבר, זה וזה, וגם ב-Y, אני אלך לפה או לפה, אני תמיד אראה את המקביל שלי. כלומר, זאת ב-X, אני לא אראה מקביל, אני אראה שינויים. נכון, בביאור לפרוע קלר 202, אני חושב, אבל כל מי שכותב לי אז אני אומר לו. והרבה פעמים גם אנשים שואלים אותי שאלות שכבר עניתי. אז אני שואל את סרטון ביוטיוב, עושים, איי, סגרת לי את הפינה. אז כאילו בגלל זה אני אומר, תמיד תשלחו לי כדי שאני אעזור לאנשים שעוד לא עניתי על שאלות כאלה אחת. הרבה אומרים שכאילו יש שגידים את השאלה שיש בתרגם בית ביוטיוב, אבל אני לא רוצה את זה. את עובדת בטבלת אקסל? אני מת, יש לי חלום לעשות אתר. אני ממש רוצה לעשות אתר, אני רוצה לעשות דברים הנציגים. אני רוצה לעשות אתר קורס כזה, שבו את כל הדברים בצורה סודרת. כן, זה הרגיש לי שוב. איך היה תרגול היום? נעתוק? נכון, ההתחלה לא הייתה מחוברת? אני לא מוצאת. נכון, אני חדשה, קטעתי את התמוך. סבבה, ואתה מעלה את זה? עכשיו אני אעלה את זה לידי. הקורס מבחינתי הוא חן, כאילו הוא לא... אני כל הזמן מפתח אותו. עכשיו, הסיבה שהייתה את ההתחלה הזאת, זה כי דיברתי עם כמה סטודנטים והם אמרו לי שפוטנציאל אף פעם לא היה לנו את האינטואיציה. ואז שדיברתי איתם וחפרתי דיגין כזה להבין, הבנתי שבואנה, פיזיקה אחת לא הבנת מה זה עבודה. כן, ואז הייתי, אז אני צריך ללמד אתכם קצת, בקטנה, כן, זה לא היה הרבה השקעה. צריך להזכיר לכם מה זה עבודה ולהראות לכם ממש ביחד איך הם חיים. וזה השעה שלי לפני שלושה ימים. כן, זה כאילו, איזה עושה? לא, אבל המהלך שאני יודע, אני ממש טוב, כי בסוף גם להגיע לציור, זה... כן, עכשיו, יש שתי שאלות שלא הספקנו, שפשוט מה שעשינו בהתחלה, דעת חשבון השאלות האלה, אבל יש לכם אותה ביוטיוב, אז אפשר להשלים, ואני באמת חושב שזה טוב וזה טוב. אז כדאי, שווה להסתכל על שתיהן, אני אכתוב את זה במייל. תמיד אני שמגיע באיחור של שבוע, כי יש לי קבוצה האחרונה. זה, כן. כן, פתחתי, אבל יכול להיות שהייתה עם זה בעיה, הבנתי, אבל אני מודה. כן, היה איזה משהו נבחרו או שמות. כן, כן, אז אם יש בעיה, תגידו לי, אני מתקן. טוב. יש לי שאלה קצרה? אני פה לעזור לכם להצליח עם הסטארט-אפים שלכם, עם המחקר שלכם, עם להגיע למקום עבודה סופר שווה, זה העבודה שלי. יש שאלה, בדיוק, אתה איש פרוטקציה שלנו? מה? אתה איש פרוטקציה שלנו? אני לא פרוטקציה, אני חושב שאני מסתכל על עצמי בתור איזושהי אבן דרך שיכולה לעזור לך. ככה אני רואה את זה. אז רציתי לשאול אם הפוטנציאל החשמלי הוא כאילו אקוויוולנט של הפוטנציאל, כאילו במכניקה של המערכת. כן, כאילו ראינו את זה בהתחלה, ראינו שהם מאוד דומים אחד לשני, אבל גם יש שוני. למשל, אני חושב שזה נקודות דפוס, הוא קיים בשתיהן. בשתיהן אוהבים לדבר על נקודות דפוס, פשוט בפיזיקה אחת אוהבים להגיד אדמה, אפס, ובחשמל נהוג להגיד אינסוף. כאילו, הדבילה זה כל סוף אחר לגמרי, אפשר דרך אגב, פיזיקה אחת, להגיד שכאילו באין סוף פוטנציאל לא יפה, זאת אומרת, איך תסביר, זה פשוט יסבך את המתמטיקה. ופיזיקה שתיים, זה מקל אותם. אז יש את ההבדל הזה. ההבדל נוסף הוא, שאם את בפיזיקה אחת חיה בממלכת כדור הארץ, או כוכב לכת אחד, סביר להניח שג'י שלך הוא כל הזמן אותו דבר, והוא אף מהאינטגרל, והוא בכלל לא מהווה את הקושי. הוא כלום, הוא לא משחק בכלל. אם את בחלל ויש את ליד השמש, ואת ליד נקודה, אז הג'י שלך משתנה, חבל על האיסטור,
אז זה יותר דומה למה שקורה אצלנו. אצלנו אי שלנו הוא כלב כזה משוגע. הוא כל הזמן משהו, הוא צריך כולם, צריך גב, צריך להביסות בפוזיציה מיטות, הוא זה. הוא עבוד מאתגר. אז אם את שואלת אותי מה האתגר הזה, אנרגיה פוטנציאלית בפיזיקה 1 היה הרבה יותר קל מאשר בפיזיקה 2. אבל אנחנו נראה בהמשך שיש דברים שיותר קלים בפיזיקה 2 מאשר בפיזיקה 1. אז זה כאילו מתקזז. צהריים. לא, כי אני כאילו, נכון בפיזיקה 1, אז הכוח שמשרה את הפוטנציאל הוא מינוס הגרדיאנט, כאילו. אין שם גרדיאנט. כאילו מינוס הגרדיאנט של הפוטנציאל הוא הכוח. אה, זה תמיד נכון. אז פה כאילו יש יחידות. זה יחידות. גרדיאנט חשוב להבין שהוא יחידות. גרדיאנט זה אומר, חלק אותי גם מטר. לא שגרדיאנט לא אומר. חלק אותי גם מטר. תעיף אם אני כאן מטר. מה שקורה פה. נכון? מה זה, אני לא יודע אם עוד לא ראיתם את זה. אבל היחידות של שדה זה וולט למטר. ככה בעצם הגדירו את השדה. אני שם פה ככה מטר, ומרחק כזה אחד מהשני, למשל ברק. דוגמה, הכי קלאסית, אם אני נמצא בגובה קילומטר ואני שם 9 מיליון וולט, ואני במרחק מהאדמה, יהיה לי ברק. זה מספיק עוצמה כדי לשבור את מולקולות האוויר ולהוליך דרכם זרם חשמלי. זה ברק, אוקיי? זה כאילו וולט למרחק. זה ההגדרה של שדה, ככה אני אוהב מסתכל על שדה, אבל תחילת הקורס זה קצת יותר מדי מהנדס מהנדסי כזה משהו, אולי תכלסי. אז אני מגיע לזה בקבלים. בקבלים אני מתחיל לדבר על איך אני מסתכל על שדה, שזה בעצם כמה אנרגיה לאיזה מרחק, זה ההגדרה של שדה. כמה פוצצתי ואיזה מרחק. בסדר? חבר'ה, אחלה של שאלות, לא הכל. יאללה. שאלות זום? נשאר מישהו שם? נראה את זה לבד. מעולה, יאללה, סיימתי, ביי.